חיות האדם האלה ממשיכים, עושים לי פה בכוונה זמזום עוצמתי ופוגעני לתוך המוח. השוטרים מפליצות האלה מירושלים, החזירים לחזירות האלה שכותבים להשמין, לגרוס, לא להכניס לתיק חקירה עם השמם וכל הסיפורי מעשיות שלהם. יש להוציא ממנו תגובות קשות וחריפות כדי להציג מראה קשה ככל האפשר. אז הפליצות בנפליצות האלה שהם מירושלים בכלל ולא בשום מקום אחר פה באזור עם השמם ולא שייכים לפה בכלל ולא מכירים פה שום דבר בכלל, נטע זר פה הקקות, נקקות האלה שהם באים לפה ישר הם בולטים, כולם מדברים עליהם, מתקשרים אחד לשני, מזהירים אחד את השני מפניהם כאילו שהגיעו מחבלים ולא שוטרים. אז החיות האדם האלה שבכלל לא קשורים לפה, לא שייכים לפה, והם נטע זר פה בכלל, החיות האדם האלה דוחפים את האף שלהם, עושים עליי ניסויים 24 שעות, 7 ימים בשבוע עם מחשמה, במיוחד שאני יושב עם אנשים מקומיים, עושים עליי ניסויים כאילו רוצים לשמוע מה הם אומרים, על מה הם מדברים, כל מיני קשקושים. הם יכולים לעשות את זה באמצעות אחד המכשירי טלפון שלהם, אבל הם בוחרים לעשות את זה באמצעות המוח שלי, מתוך עניין של ניסויים בכפייה. נימח שמם ושם זכרם, בהמשך לכל שאר הדברים שסיפרתי.